באים, כן הם באים, המומינים המופלאים, בתוך העמק המלא שמחה, עם מים וכל המשפחה, משפחת מומין, משפחת מומין. אוהבים הם לטייל, ולפעמים להשתולל, מומין שלנו, מומין טרול, איתו בעמק גר הכל, משפחת מומין, משפחת מומין, משפחת מומין, משפחת מומין, משפחת מומין, משפחת מומין. מומין אבא חביב, שמנן וגדול, מומין אמא תמיד מטפלת בכל, בבית קטן הם גרים בשלווה ואהבה, עם הרבה ידידים והרבה חברים, בעמק קסום ומוזר הם גרים, נפליג אל העמק המלא שמחה, כולנו יחד, כולנו יחד. כשמר המיולין סיפר למומין על דג הזהב, מומין חשב לעצמו שהדג הזה הוא ודאי היצור המופלא ביותר בעולם. סבא שלי סיפר לי שאמו ראתה פעם את הדג. אז לא ראית אותו בעצמך? לצערי לא. הדג מופיע רק כשמתמלאים תנאים מסוימים, וזה נדיר מאוד. באמת? כן, ראשית הדג מופיע רק בתקופת הסתיו. זה עכשיו. וזה צריך להיות אחר הצהריים כשיש שמש. זה לא כל כך נדיר. אחר צהריים כשיש שמש, מיד לאחר גשם ובלי כל רוח. זה קשה. ואולי יש עוד תנאים שסבי לא ידע עליהם. אין ספק, צריך להיות בר מזל כדי לראות את הדג. והאגם עצמו נמצא רחוק מאוד מכאן, מעבר להרים. יידרשו לפחות יומיים לחצות את ההרים. לא מוכרחים לחצות את ההרים. אני מכיר דרך אחרת שאם הולכים בה, המסע אורך רק יום אחד. רק יום אחד? כן. היית פעם באגם, סנופקין? מזמן. אז תראה לי את הדרך. זה חשוב לך? כן. אני רוצה לראות את דג הזהב, ואולי גם לדוג אותו. זה לא יהיה קל. למה? שמעתי שקשה לדוג את הדג מפני שהוא פיקח מאוד. לכן אנחנו כל כך רוצים לדוג אותו. אנחנו? סנורקה אמרה שגם היא רוצה לבוא, ואתה יודע שהיא עקשנית. רק סנורקה? וגם מאי. ומי עוד? גם סניף רוצה להצטרף. אם כך, אני חושב שנלך דרך ההרים. למה לא נלך בדרך הקצרה? כי סניף ימות מפחד אם הוא יצטרך לעבור דרך יער המכשפות. מכשפות? כך זה נקרא. אבל אולי זה רק שם? אולי אין שם מכשפות, אבל זה יער חשוך ומפחיד מאוד. בוא נלך דרך היער, ומי שפוחד שלא יבוא. בוקר טוב. בוקר טוב, קמתי קצת מאוחר. סנורקה ומאי עדיין לא הגיעו. קמת מוקדם, סניף. חלמתי שאני תופס את דג הזהב ומרוב התרגשות התעוררתי. בואו נצא לדרך. מה, לא נחכה לי סנורקה ולמאי?
אבל החלטנו שלא לחכות למאחרים. וחוץ מזה המסע יהיה קשה ושתיהן מתעייפות מהר, אז אולי עדיף שלא יבואו. אולי עדיף שמי לא יבוא. מאי, לא ידעתי שאת כאן, אבל אולי באמת תישארי כאן, זה יהיה מסע קשה. מומין, אני חזקה הרבה יותר ממך. בוקר טוב. למה אתה זוחל כמו צב? כי אני עוד חצי רדום. למה היינו חייבים להתחיל מוקדם כל כך? כדי שנספיק לחזור עוד היום. אנחנו הולכים בדרך הקצרה, לא? כן, אבל גם היא די ארוכה. הביאו בחשבון שבדרך חזרה נתקדם לאט יותר, כי הדלי יהיה מלא מים בגלל הדג. אני לא חושב שתצליח לדוג את הדג. אבל רק בגלל זה אני בא. לא שמעת את מה שמר המליונין אמר, סניף? נהיה בני מזל אם נצליח אפילו לראות את דג הזהב. לדעתי, אם הוא קיים ואם אפשר לראות אותו, אז אפשר גם לתפוס אותו. בסדר, אתה יכול לנסות. נכון, ואני גם מצליח. לאן הם הולכים מוקדם כל כך בבוקר? בעוד כמה זמן נגיע אל יער המכשפות? בערך בעוד שעתיים. וכמה זמן נצטרך כדי לעבור את היער מקצה לקצה, סנופקין? בערך 3 שעות. כל כך הרבה? תגיד, אתה בטוח שאין שם מכשפות? למה? סתם, אני לא פוחד מהן, אבל... אבל מה? כלום, באמת. מספרים על כך. מה מספרים? שלפני שנים רבות היער היה מלא מכשפות ושיום אחד הן נעלמו. אבל אולי כמה מהן חזרו ועכשיו הן שוב שם. אולי, לעולם אין לדעת. אולי נלך דרך הערים, הנוף הרבה יותר יפה. בוקר טוב. בוקר טוב. איפה מומין? הוא יצא מהבית לפני שעות. כמובן דג הזהב. הם יחזרו מאוחר מאוד. רציתי ללכת איתם. חשבתי שאתה באמצע פרק מעניין. נכון, אבל מסע כזה יכול היה לספק פרק שלם לספר שלי. דג שרק מעטים ראו אותו. אולי הם ידוגו אותו? אהיה מופתע מאוד אם הם יצליחו בלעדיי. סנופקין דייג מנוסה. סנופקין דייג די מנוסה, אבל אפילו הוא יכול ללמוד ממני דבר או שניים. כן, יקירי, אבל אולי בכל זאת הם יצליחו. שמעתם את הצרחה הזו? כן, אולי המכשפות חזרו. מה תפסיקי? שימו לב כולכם, אנחנו צריכים להישאר קרובים זה לזה ולהיצמד לשביל. איזה חושך, לא רואים כמעט כלום. כן, אפילו ביום בהיר כמו היום אין כאן אור. תסתכלו בשמיים. לכן חשוך כל כך. עומד לרדת גשם. זה דווקא טוב. אבל אנחנו צריכים שמש. המליונין אמר שצריך גשם, ואחריו שמש. טוב, אם ככה, אז שירד. בואו! כך. תודה רבה. מעניין כמה זמן נצטרך לחכות. הסערה לא תימשך זמן רב. מניין לך? אני פשוט יודע. זה לא גשם חזק. מחוץ ליער דווקא יורד מבול, אבל לא מרגישים את זה כל כך מתחת לעצים. שמעו, הגשם כמעט לא חודר לכאן, אנחנו יכולים להמשיך בדרך. את צודקת. מה דעתך, סנופקין? טוב, אם אתם רוצים.
הגשם כן חודר ליער. כן, כדאי שנחכה עד שהוא ייגמר. חבל שעזבנו את העץ ההוא, איפה נסתתר עכשיו? תחת עץ אחר. מה העניין, סנורקה? תראו, יש שם בית. איזו חורבה. פלא שהוא עדיין לא התמוטט. זה מסתור טוב מפני הגשם. חכו לי! וואו! בוקר טוב. יש כאן מישהו? אין איש בפנים. הבית נטוש כבר הרבה זמן. מעניין מי היו האנשים שהתגוררו כאן. אני יודעת. וגם אתם יודעים. את מתכוונת שכאן גרו מכשפות? חפשו בשטח ותמצאו כנפי עטלף, זנבות של לטאות, עיניים של קרפדות. צנצנות. של מה? נראות לי כמו סתם צנצנות. יש כאן מישהו? מי זה? בואו נלך. זה בא משם. סנופקין, אל תתקרב לפינה ההיא, בואו נברח מכאן. סנורקה, תני לי לקום. סרח? סידרתי אתכם, חבורת פחדנים. אני לא פחדתי בכלל. ראיתם איך סניף צנח כמו אבן כשהוא שמע אותי? אתם חושבים שהוא מת? למה אתם כועסים כל כך? זאת סתם הייתה בדיחה לא מזיקה. תגלו לי לאן אתם הולכים. זה שם. יופי. היי! תגידו לי מה יש שם! זה האגם? זהו. אז איפה הדג? אם נחכה בסבלנות, אולי נראה אותו. כל התנאים התמלאו, דג הזהב מוכרח להופיע. דג זהב? כן, דג זהב, ואני מתכוון לתפוס אותו. הוא שם, עמוק בתוך המים. אני לא רואה שום דג במים. שמעו, אולי מר המיולין סתם מתבדח? אני בטוחה שמר המיולין לא יתבדח. אם נחכה בסבלנות נראה את דג הזהב. תגידו, אתם הלכתם את כל הדרך הזאת כדי לראות איזה דג מטופש? ולתפוס אותו. מה, כבר אין דגים ליד הבית? היי, תפסיק לעורר גלים, או שהדג לא יופיע. אז הם התרגשו מהסיפור שלי ויצאו אל האגם? להיות צעיר. התכוונתי לצאת איתם, אבל התעוררתי מאוחר. לא ידעתי שגם אתה צעיר כל כך.
אני גם לא זקן כל כך, מר המיולין, ואני חושב שמעניין מאוד לראות את הדג הזה. סניף אמר שהוא מתכוון לדוג את הדג ולהביא אותו הביתה. אבל איך? הוא יצא לשם מצויד ברשת, וגם בדלי שבו הוא יישא את הדג. מצחיק. מה מצחיק? אני חושב ששכחתי לספר לכם כמה פרטים חשובים בקשר לדג הזהב. אנחנו בתחילת הסתיו, וביום שטוף שמש הוא נטול רוח, שבא אחרי בוקר גשום, אז איפה הדג? אולי מישהו אכל אותו? סרח, אולי תשתוק בבקשה? מה? ראית את הדג? ראיתי